שלום רב, שמי סיגל מגן. אני סופרת, משוררת, ציירת ויזמית אומנות חברתית שיוזמת מיזמים מקרבי לבבות בארץ ובעולם. אני אוהבת להביט על העולם במבט חייכני. למשל, בקליפות של גזר אני רואה טלטלים, מוסיפה עיניים, אף ופה, והנה נולדה דמות. בגל הירושלמי הופך אצלי לפרפר או לארנב. בשבילי כל יום הוא חג פורים, ואפשר לחפש את הארוחה לדברים אחרים. וכך מצאתי את עצמי יושבת במסעדה במלון במינכן, ויוצרת פרצוף עם הפנקקים של ארוחת הבוקר. וכשהבטן שלי הייתה מלאה, שיחקתי עם הצילומים בעזרת בינה מלאכותית, ויצרתי דמויות מארצות שונות. הראיתי את מה שיצרתי למנהל הקבלה במלון, והופס, נוצרה שם תערוכה קטנה. ואז, כשחזרתי לארץ, נפגשתי עם טלי לוי המקסימה. היא אהבה מאוד את הדמויות, ביקשה שהוסיף עוד מספר דמויות, ונתנה להם טאץ' הרבה יותר מקצועי. והנה, נולדה התערוכה שלנו. פן פנים. להביט אל העולם בדרך חייכנית זו מתנה. ואני מזמינה גם אתכם להתנסות ולומר, ליצור פן פנים זה פשוט נהדר.